מאוד שמחה שבאתי לאורן, פתר לי הרבה בעיות, אני מרגישה מצוין. אני ממשיכה לבוא ואני ממליצה להרבה אנשים לבוא. מה הבעיה הספציפית שלך הייתה? כאבי ראש, היה לי עצם דוקרנית ברגל, כאבי גב. ברוך השם, אני מרגישה הרבה הרבה יותר טוב. אני מודה לך שיהיה לך רק טוב, ואני מבקש גם ממך את האישור לשים אותך במאמר איתי, בסדר? אוקיי. תודה רבה לך. תודה לך.